שירה, שלום. שלום. רציתי לשאול אותך לגבי הסד לילה שאת משתמשת בו. אני יודע שהרבה מהפציינטים שלי חוששים או שמפחדים שהם לא יתרגלו לזה, ואני מבין שלך זה מאוד עזר. את יכולה מאוד עזר לי. להסביר איך? אני גם קמה עם פחות כאבי ראש, כן. בגלל שזה עוזר לי לנשוך פחות חזק. וגם אני מרגישה את ההבדל. השיניים שלי קודם היו נשחקות. זה מגן עליהם, וזה לא מפריע לי בשינה, התרגלתי מהר מאוד. אם את שוכחת לשים את הסד לילה איזה לילה אחד, מה את מרגישה באותו לילה? אני קמה עם יותר כאבי ראש. אני מרגישה שהשיניים ממש עבדו קשה בלילה. אוקיי. ואת גם, כשאת שמה את הסד לילה, את אמרת לי מקודם שאת מרגישה שאת נושכת אותו. כן, בעצם זה בולם כן. זעזועים. כשאני מתעוררת אני מרגישה את האחיזה, זאת אומרת שהייתה אחיזה. מרגישה שנשכת. מעולה. יפה, אז טוב, אני מקווה שנתת לנו איזה אינסייט מהניסיון האישי שלך, ושפציינטים אחרים יוכלו לעזר אני מקווה שעזרתי. בתחושה שלך. תודה לך, שירה.